אז אנחנו במפגש מספר 19 של הקהילה שלנו אונוטוק עם יניב סבן, שהוא חבר שלנו כבר משנה שעברה. אנחנו הכרנו אותו בקורס של אילן סיגל בטרימסטר הראשון של הלימודים שלנו, שעוד לא ידענו כלום בחיים שלנו. ויניב היה, האמת אני חושבת בכלל, הייתי ראשון בין האורחים באופן כללי שראינו בתואר, ופשוט עפנו עליו, ורצינו עוד אבל לא קיבלנו, ולכן אנחנו מנצלים את המיזם הזה כדי לקבל את מה שרצינו לקבל אז והרבה יותר, כי יש לנו עכשיו הרבה דברים גם להגיד. אנחנו גם למדנו, אנחנו בסיום של טרימסטר השלישי. אז תודה רבה יניב, אתה פשוט, אני חייבת להגיד מבחינה אישית, היית כל כך פתוח לשיחה הדדית כשפניתי אליך עוד בהתחלה, בשמחה התחברת, בשמחה באת פה להתארח, ובעיקר שמחר יש לך אירוע משפחתי כל כך חשוב ואתה עדיין מחויף פה, אני פשוט בהלם מזה. אז תודה רבה לך. אנחנו, כן, אנחנו פה בשיחה חופשית. יניב יספר על עצמו, ואתם מוזמנים לשאול, נכון? בטח. יופי, תודה רבה. במה שלך. אז יאללה. אז קודם כל נעים מאוד, קוראים לי יניב סבן, אני בן 40 ואוטוטו 7, ונשוי לשושי, ויש לי שני ילדים, הגדול שלי בן 16, והקטנה מחר חוגגת בת מצווה. ובאתי קצת לספר לכם, נראה לי לאיזשהו פלואו כזה של קריירה שבתוכו שזורים כל מיני, נקרא לזה, תובנות שלי או כל מיני זה, וגם נקדיש קצת זמן טיפה לכל מיני עניינים של דיגיטל וכאלה. אני רק אגיד ככה בשורה, מה שנקרא, בסוף, היום אני בעלים של חברת ייעוץ שמייעצת לעולם השיווק הדיגיטלי. אנחנו משהו כמו 15-16 אנשים בצוות. זו חברה די גדולה, מייעצת פה למעלה מ-35 ארגונים פה בשוק הישראלי, בדרך כלל קורפורייט, ארגונים גדולים, בזק, מכבי שירותי בריאות, כלל ביטוח, אלצ'ולר שחם, מי שאני אגיד עכשיו, ואני לא אגיד אותו סמסונג וזה, אז אני לא אומר הרבה, כי אמרתי לכם שיש כבר למעלה מ-30 פלוס פלוס. ואנחנו מייעצים באמת, אנחנו ה-second opinion, או האוזן הקשבת, או האלה שאותם לקוחות מרימים את הטלפון, או באים לפגישה ורוצים התייעצויות בכל העולם של הדיגיטל. אני כבר מתעסק בעולם הזה משהו כמו 19-18 שנה. אז זה השורה התחתונה, אבל בואו נדבר רגע על איפה הכל התחיל. כשאני הייתי סטודנט בהתחלה, אז עבדתי, קראו לזה ויזה אלפא, זה היה, היום זה מקס. ומה שקרה כבר אחרי איזושהי תקופה מסוימת, לאומי באו וקנו את ויזה אלפא והפכו אותה ללאומי קארד. וכשזה קרה, אז אני מאוד רציתי לעבור לשיווק, עבדתי שם בשירות לקוחות. אני אגיד את זה ככה, קודם כל, כבר שם הייתי, הראש שלי, היזמי שלי עבד מאוד, עשיתי שם הרבה מאוד דברים, הרמתי עיתון לכל העובדים, והייתי מגיע ביום שישי בצהריים, מיום שישי בבוקר עד הצהריים, ומדפיס את העיתון הזה שם, ומחלק אותו על השולחנות של כולם, וביום ראשון הם היו מקבלים עיתון חברה, וזה היה משהו משוגע, ואני מאוד רציתי, למדתי שיווק, ורציתי מאוד להתעסק בשיווק, וכשלאומי קארד הגיעו, אז בדיוק פחות או יותר ב-99 סיימתי את התואר, כאילו בנק לאומי, ואמרתי למנהל החדש שלי שהגיע מבנק לאומי, זה שאני רוצה לעבור לשיווק. והשיווק כבר רצו שאני אעבור אליהם. והוא אמר לי, לא, אני צריך אותך פה בשירות לקוחות וכאלה. תחכה, קצת סבלנות, אתה צעיר וזה, תחכה, ותבוא ההזדמנות שלך, בינתיים אני צריך אותך כאן. ואז, כאקט של מחאה, הודעתי שאני עוזב.
ואחרי איזה כמה שנים טובות אני הצטערתי על, על האירוע הזה, וכבר אחת התובנות שלי, זה כשיש שינויים, רגע לנשום, לחכות, אולי יכול להיות מזה טוב. וכל הזמן חשבתי את זה בדיעבד, כי היו לי אחר כך איזה כמה תקופות לא פחות טובות, אז כל הזמן אמרתי מה היה קורה אם הייתי נשאר בלאומי קארד, חברה, הפכה להיות חברה גדולה, ויכולתי להיות, להתברג שם כן בשיווק, ומאוד רציתי וזה. קיצור, קצת סבלנות. השאלה כמה סבלנות בארגונים כאלה, אתה יכול לחכות עד שתגיע לפנסיה ולא יקרה. לא, אני אומר סבלנות זה כמה חודשים, לראות מה קורה בשינוי, לראות מה מגיע בוס חדש, עושים איזשהו שינוי ארגוני, רגע לחכות, יכול להיות שזה לטובה ויכול להיות שזה לרע, אני עכשיו רואה את זה בכמה בלקוחות שלי, ותמיד אני מייעץ ככה למה שנקרא לעובדים שבלקוחות שלי, קורה שינוי, חברה שאני מייעץ לה רכשה חברה אחרת, ואז אני כיועץ מגיע, ואז תמיד ליועץ שופכים את הלב ומשתפים אותו וזה, ואז אני אומר תמיד, התובנה שלי, רגע חכו. כאילו, מה שהיה עד עכשיו הוא בסדר, יכול להיות שיהיה הרבה יותר טוב, אז שווה לחכות, ואם לא יהיה יותר טוב, אז סבבה. אפשר לזוז, אפשר ללכת, אבל דווקא בזמן השינוי, זמן השינוי הוא לא הזמן ככה לעזוב. יש בו הזדמנויות, הרבה, אני בדרך כלל מסתכל על זה ככה, שבשינוי יש הרבה יותר הזדמנויות, מאשר בתקופה שהיא maintenance. דווקא בתקופת maintenance, לחכות לתפקיד הבא, שישדרגו אותי וזה, דווקא בשינוי יש הזדמנות לעשות דברים מעניינים. אז קודם כל אתה אומר לא להתפטר מיד, לא להכריז, כי עלולים אפילו לפטר אותך על זה, לקרוא את הבלוף שלך. אלא קצת להסתכל מה קורה. ואז גם קבלת ההחלטות במשרה הבאה, אני קיבלתי החלטה לא טובה, עברתי לחברה שנקראת ECI, היום היא פחות מוכרת, אבל זו חברת טלקו, שמיכאל בטח מכיר אותה, בתקופה שלי, שאני מדבר איתכם על שנת 99, זה היה חברת הייטק הכי שווה במדינת ישראל, שהתקבלתי לשם הרגשתי שאני על איזשהו גל משוגע, וכגודל הציפיות גם היה לי גודל האכזבה, כי היה לי פשוט משעמם. היה קשה, חברה שהיא B2B והיא לא, והיא מוכרת בינלאומי, ואני עבדתי בקראו איזה RBU לטין אמריקה, יש לי, אני מדבר ספרדית, קורא חוזים, ידעתי, היה לי שפה, אבל זה שיימם אותי לקרוא חוזים בספרדית, ולעבוד עם long distance וכל מיני כאלה דברים, פחות אהבתי את העולם הזה, זה גם היה קצת יותר מחירות, פחות התחברתי, ואז עברתי למכרה המנהל, הקמתי שם, דרך אגב, אם אנחנו מדברים על קהילות וכאלה, הקמתי שם את אחת הקהילות הכי גדולות שהקומו בארץ של ארגון בוגרים, הקמתי שם את ארגון הבוגרים, זה היה היזמות הראשונה שלי, נקרא לזה ככה. באיזה שנה זה היה? ב-2001, הקמתי שם את ארגון הבוגרים, אחר כך, אחרי כמה שנים, זה הפך להיות ממש במכללה המנהל, זה הפך להיות האסטרטגיה של המכללה שבאה ואמרה, נטוורקינג זה המכללה למנהל, וכל מיני כאלה דברים, היו פרסומות על הארגון הזה שהרמתי, שם גם הרמתי, עשיתי טכנולוגיה שהיום קוראים לה פייסבוק, בשנת 2003, שעוד לא הייתה פייסבוק, הקמתי ממש מערכת לבוגרים, שיכלו לחפש אחד את השני, להתכתב אחד עם השני באונליין, קראו לזה לינקדאין, קראו לזה, יכלו לחפש לפי חברה, לפי תפקיד, לפי שנת סיום, אחד את השני, להתכתב אחד עם השני, היה משהו נחמד. ואז התחיל הדיגיטל, והתחלתי לעבוד בשיווק במכללה, והתחלתי להתעסק בדיגיטל, אחר כך, אחרי כמה שנים עברתי ל-All Jobs, הייתי מנהל השיווק הראשון של All Jobs, שם, מי שרוצה ללמוד באמת דיגיטל, לדעתי חייב לעבור בחברת מוצר דיגיטלי, ואני למדתי שם דיגיטל מקצה לקצה, למדתי מה זה מוצר דיגיטלי, למדתי חוויית לקוח, חוויית משתמש, איך למכור אונליין, זה היה סוג של e-commerce, אומנם של שירות, אבל קוראים לזה intangible goods. זה מוצר בלתי מוחשי, זה כמו J-Date, כמו דברים כאלה שהיו אז, היום יש המון המון, מוכרים המון שירותים באונליין, אבל אז זה היה מאוד, יחסית מאוד
כמעט ראשוני, בטח ובטח בארץ, אז למדתי מלא מלא בתקופה מאוד מאוד קצרה, אבל זה עברתי לסטארט-אפ, מקורפורייט, מכללה, הסתדרות, קרה המנהל הייתה סוג של הסתדרות, לעבור לסטארט-אפ זה שוק גדול, צריך לאהוב את זה, צריך להבין פתאום שאתה לא עובד בארגון של מאות אנשים, אלא בארגון של אנשים בודדים, כשאני התחלתי היינו ממש בודדים, ולאט לאט זה התפתח. אחרי זה עברתי לאקסלנס, לבית ההשקעות, ניהלתי שם את הדיגיטל, ואז בשנה האחרונה שלי שם, הייתי בתקופות הטובות של שוק ההון, עוד 2007, 2008, 2009, אמנם היה נפילה ב-2008 של הבורסות וכאלה, אבל מהר מאוד הכל התאושש, והייתי בתקופות טובות, אבל אחרי איזושהי תקופה מסוימת כבר אמרתי, וואי, בוער בי היזמות, גם במכללה עשיתי קצת יזמות, גם לפני זה, אני בא מבית של עצמאים, והתחלתי לפתח איזשהו מיזם, שזה היה, נקרא לזה הסטארט-אפ הראשון שלי, גייסתי משקיעים, ורק אחרי שגייסתי השקעה, וחתמנו מול ישראכרט הסכם, רק אז עזבתי. זאת אומרת, הייתי גם ביזמות, אמנם הייתי, אני קורא לזה שכיר, אבל פחדן, וגיביתי את עצמי גם בהשקעה וגם בזה, ונחשי דניה מה קרה, אחרי שעזבתי את אקסלנס, את המשכורת הבטוחה, והיה לי כבר ביטחון ורשת ביטחון וכאלה, אחרי 5 חודשים, למרות כל ההשקעה ולמרות הכל, העסק קרס, נסגר. ישראכרט סגרו אותו. גם מפה היו לי הרבה מאוד תובנות. אחד זה לדעת לבחור את השותף. היה לי עוד שותף איתי. צריך לדעת לבחור את השותפים שלך, לדעת שאתם מתאימים, שאתם משלימים אחד את השני, שבאופי יש התאמה בין שותפים, מאוד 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 קריטי. וגם לדעת שבניסיון הראשון הסיכוי להצלחה הוא מאוד מאוד נמוך, כי חסר לך ניסיון. השאלה היא איך תמצא שותפים, לא תמיד יש אותם. זה בסוגיה בפני עצמה. יו, אני בעד לעשות את זה בהיכרות עם אנשים שאתה מכיר, מכרים, או חברים של חברים, לפחות בצורה כזאת ולא במשהו שאתה ממש לא מכיר את הבן אדם. מאוד מאוד קריטי, ומצד שני, הצד השני זה להבין שגם מה שהכל בטוח נראה, זה לא בטוח. אז גם פה, בעולם שאתה הופך להיות יזם וכאלה, אז אתה צריך לדעת שלא הכל בטוח. אחר כך הרמתי עוד מיזם שקיבל תעודה משוגעת. זה היה בדיוק בתקופה שהיה פה את, נקרא לזה, את מלחמת הקוטג' ואת מחאת היוקר המחיה וזה. אני הקמתי איזשהו מיזם שהתעסק בהוזלה של דמי הניהול בפנסיה, בקרנות ההשתלמות. חתמתי על הסכמים כמעט עם כל בתי ההשקעות, גייסתי השקעה של משקיעים, הכל גם פה היה נראה כזה ורוד ויפה, אבל בסוף בסוף התנהגות הצרכנים היא זאת שקובעת, ואנשים בתקופת, ב-2011, לדעתי גם היום עדיין, לא מבינים בעולם הזה של הפנסיה שלהם, של קופות הגמל שלהם ושל ההשקעות לטווח ארוך שלהם, והרצון שלהם להבין בזה הוא מאוד מאוד נמוך, והיה קשה לחנך את השוק, אז גם זה נסגר. ואז התחלתי, כבר פנו אליי, תחשבי שהייתי כבר איזה 10 שנים בשוק הזה של דיגיטל, לא היו פה ב-2011, אני מדבר, 2012, לא היו פה אנשים שבכלל ידעו דיגיטל ושיווק דיגיטלי, ואני היה לי כבר איזה 9-10 שנות ניסיון, אז פנו אליי כמה וכמה גופים לייעוץ, שהגוף המרכזי שפנה אליי בערך איזה כמה חודשים או חצי שנה אחרי שזה, זה היה בזק. זה היה אילן סיגל. מכאן אנחנו מכירים, מסוף 2011, תחילת 2012. בהתחלה יעצתי לו, יעצתי בבזק, זה היה הלקוח כמעט היחיד שלי, ואילן רצה יותר. בא אליי, אילן היה ניהל את אגף השיווק בבזק, הוא היה יחסית בתחילת התפקיד שלו,
והוא רצה יותר, כי הוא ראה שזה עובד. התחלנו להצליח, נגיד ככה, בזק התחילה להצליח בתוצאות הדיגיטליות שלהם, בעיקר במחר. התחלנו למכור דרך הדיגיטל אינטרנט. אילן ראה כי טוב, מה הוא רצה? הוא רצה שאני אבוא לעבוד אצלו במשרה מלאה. ואני כבר בראש שלי, כבר שנתיים בחוץ, פחות או יותר, עם שני מיזמים, אמנם כושלים, ועם כבר חברה גדולה שאני יועץ שלה בזק, לא כל כך זאב. אבל עשיתי משהו עם אילן, שעד היום, קודם כל זה זכור לי, כי זה מה ש... לפעמים יש לך איזשהו משפט שאתה אומר, שאתה אומר, זה מה שעשה לי את כל מה שיש לי היום, זה הנקודה, זה היה שם, הפגישה הזאת הייתה פגישה. פגישה גורלית, מה שנקרא. לא התנהגתי כמו שאני מתנהג בדרך כלל. כי אני מאוד, בהיסטוריה שלי, מאוד מאוד ביישן. מאוד אהבו אותי בבזק, כי אני בן אדם שנותן שירות. זה חלק מהעניין של להיות יועץ, דרך אגב, לתת שירות. No ego. לא אכפת לי מי מקבל את הקרדיט על זה שהצליח בבזק, הצליחו. בסדר? שהמנהלת דיגיטל, שהמנהל שיווק, כאילו, זה לא עניין אותי האגו, כי כבר, היה לי כבר הצלחות במקומות אחרים, וזה, ובאתי כאילו, no ego. ובאתי לאילן, ואפילו אני זוכר את עצמי מתכנן את מה שאני אומר להגיד לו, ולא מאמין לעצמי שאני מתכנן להגיד לו את זה, ומה אמרתי לו? אילן אמר לי, טוב, אני רוצה שתבוא לפה למשרה מלאה, שב פה, סדר לך חדר, שם יפה, מנהל הדיגיטל של בזק. אמרתי לו, אילן, תקשיב, אני לא בא להיות שכיר פה. הוא היה בשוק, כי מי שמציעים לו כזה תפקיד וזהו, זה. אמרתי לו, אבל מה? אני מוכן להיות פה ב-60%. הוא אמר לי, מה קרה לך? צריך פה הרבה יותר, וכאילו, מה זה 60%? לנהל את השיווק הדיגיטלי של בזק 60%? אמרתי לו, אילן, תקשיב, מה שאני אספיק ויצליח ב-60%, שני אנשים ב-200% לא עשו את זה פה. זה היה משפט שבכלל, באמת, אני אומר לכם, מי שמכיר אותי, שסיפרתי את זה לאנשים שמכירים אותי, אמרו, אין סיכוי שאמרת לו את זה, אתה צוחק עלינו, כאילו. אבל אני אמרתי את זה לאילן, ווואלה, אילן אמר, טוב, אתה יודע מה? 60%, אני לוקח. ומאז ניתה, היה היסטוריה, הייתה הצלחה מאוד מאוד טובה בבזק, אילן ואני, אתה צריך להתחבר בצורה מאוד חזקה למנהל, שמאוד, שינוי בדיגיטל, טרנספורמציה דיגיטלית של ארגון, חייבים הנהלה, חייבת הנהלה מנהלים שמאוד מאוד רוצים את השינוי הזה. כי השינוי הזה היה צריך בבזק, בוא נתחיל במשפטית, במחלקות משפטיות וברגולציה, כל מיני דברים שהדיגיטל צריך, איזה, מערכות מידע, טכנולוגיה, אני אומר לכם, ב-2011-2012, בזק, לא רוצה להגיד על האיסטור, המערכות מידע שם ודברים שהדיגיטל רוצה לזוז מהר, ולעשות שינויים וזה, ולך תבקש, ואתה צריך מישהו חזק מבפנים, עם גיבוי מאוד מאוד חזק, שידחוף אותך. ואילן היה כזה, והוא שידר ככה לכולם, ומשם נהייתה היסטוריה, כי הייתה הצלחה באמת מאוד מאוד גדולה בשנים האלה בבזק, וזה הביא עוד הרבה לקוחות. דרך אגב, עוד משהו שצריך זה את הלקוח החזק שלך מפרגן. וגם על זה, המרצה שלכם, הוא היה מאוד מאוד מפרגן, וכששאלו אותו, איך אתם עושים את הדיגיטל וזה, אז הוא אמר, יניב סבן, אתה רוצה? קח את הטלפון. וככה הגיעו ישראכרט, והגיע קימברלי, והגיע תמי ארבע, והגיעו לקוחות שעד היום הם לקוחות שלי, כמו בזק שעד היום זה לקוח. אז בעצם אילן הוא השותף שלך, לא רשמי. לאילן יש דיווידנד בתוך העסק שלי. לא, אבל באמת זה חשוב, כי זה חשוב לפגוש את האנשים הנכונים בדרך. אולי הם לא יהיו באופן רשמי שותפים שלך, אבל לפעמים באמת הכוונה נכונה, או מילה נכונה, או איזשהו חיבור נכון, פתאום לגמרי. יכול לעשות את הקסם. ביני לבין אילן הייתה סינרגיה מצוינת, כי אני ידעתי את המקצועיות ואת מה צריך כדי לדחוף, והוא
היה לו מאוד, הוא היה מאוד מאוד חזק בארגון, ומאוד עם פשן, כמו שדיברנו קצת לפני השיחה, עם פשן מאוד מאוד חזק לעולם הזה, הדיגיטלי. וביחד זה עשה... עכשיו... אני חושב אבל, טניה ולך יניב, מי ששומע את הסיפור על אילן ומצטרף לשיחה ולא שמע את התיאור שלך עד לאילן, מקבל תמונה מעוותת. אילן זכה מה-lifelong learning שלך. הוא הגיע כשאתה בעצם עשית תהליך שלם של לימוד. בלי זה אילן לא היה נוחת בעזרות שלך. ברור. הוא זכה בלוטו, לא אתה. הוא הרוויח, אחרי שאתה עשית מה שנקרא long and winding road, שאילולא אתה היית עובר את המסלול צנחנים, גולני, נחל, 8200 ועוד ועוד ועוד, אילולא אתה היית עושה את זה, זה לא היה קורה. בלי ה-lifelong learning שלך, לא היית מקבל את זה. לא, ברור, אתה צריך... גם נקרא לזה, אני קורא לזה, אתה צריך, גם אם יש לך כאילו מזל כלשהו, אתה צריך להיות מוכן לדבר הזה. היכולת קריאה שלך, היכולת אם אתה מגיע לא מוכן, פשוט אתה תפספס את ההזדמנות, גם לכל צריך את לבוא מוכן אליה, אתה לא יכול פתאום... אתה השקעת מהרגע שהתחלת לתאר את ויזה, את קל, מרגע שהתחלת לתאר את הסיפור הזה, לגו ועוד לגו ועוד לגו ועוד לגו ועוד לגו, בנית את אילן, את הסיפור של אילן, זה כל כך ברור, בזעת כפיך עשית את זה. זה באמת, אני אגיד את זה ככה בזה, זה באמת ריצה למרחקים ארוכים, בסדר? זה לגמרי ריצה, הביזנס שאני נמצא בו היום, הוא ביזנס שאני עשיתי אותו בריצה למרחקים ארוכים, לקח לי איזה... 10 שנים לעסק שדרך אגב בקורונה ועכשיו הוא גדל כמעט ב-50% תוספתי על המצב בגלל ש... טוב, באתי עוד פעם גם זה, קורונה בשביל אנשי הדיגיטל הייתה הזדמנות, אתה רק צריך להיות מוכן. אני אשמח לשמוע קצת יותר על היערכות נגיד למשהו כזה כמו קורונה, טיפים? טוב, אני אגיד ככה, אנחנו כבר היה בסבן, בסדר? בחברה שלי, כבר הייתי עם צוות של יועצות בצוות, כבר באנו עם תשתית טובה, ועכשיו כשהלקוחות שלנו רצו יותר, כי פתאום הדיגיטל הפך להיות למשהו הרבה יותר משמעותי, אז אנחנו היינו שם במקום הזה שידענו לתת יותר. כן, אין ספק שאני בתקופה הזאת גם גייסתי עוד לצוות, בתקופת הקורונה גייסתי עוד לצוות, אתה צריך לאט לאט, גם זה, בניתי גם פה את העסק, כמו שבניתי אותו זה, לאט לאט, כל פעם אני מרחיב ומגדיל בעוד אחת בצוות, בעוד אחת בצוות, אני אומר כל הזמן בעוד אחת כי זה לא זוכר מה אמרתי, אבל זה כולן נשים בצוות שלי. ונשים עם המון שנים של ניסיון, לפחות 3 או 4 קדנציות של תפקידים לפני שהם הגיעו לצוות. בחברת ייעוץ מאוד אי אפשר להביא ג'וניורים, בטח ובטח אם אתה מייעץ לארגונים גדולים, אז הצוות שלי הוא צוות של אין ג'וניורים בצוות. אז מה שאנחנו מהר מאוד עברנו כמובן זומים, לקוחות גם, הרוב הלקוחות שלנו, אז כולם עברו בצורה מסודרת, בצורה מאוד מאוד מהירה. עוד משהו שעשיתי, אתם מדברים פה על קהילה, על אונוטוק, אני ישר, איך שהתחילה הסגרים, אני פתחתי קבוצה של פידים של תוכן לכל הלקוחות. עשיתי כמעט כל יום, כל ערב, אנחנו שלחנו איזשהו תוכן מעניין ללקוחות לקרוא. אנחנו עשינו לפחות פעם בשבוע איזה זום לכל הלקוחות עם הרצאות אורח, מכל מיני זוויות, חלק שלנו וחלק שהבאנו מרצים אורחים. טיק טוק בדיוק נכנסה לארץ, אז הבאנו את טיק טוק לכל הלקוחות.
והבאנו הרצאות של גוגל ושל פייסבוק ושל טאבולה ושל אאוטברן ושל סיילספורס. הבאנו המון המון תוכן בנוסף לזה שהיינו בטירוף עם הלקוחות בקצבים משוגעים שהם היו צריכים, אני אתן לכם לדוגמה את אלצ'ולר שחם, אתם יודעים מה קרה במרץ 2020? היו פדיונות משוגעים בעולם הזה של בתי ההשקעות פה בארץ, היינו חייבים לעשות הסתה לדיגיטל, כי שיחות טלפון אי אפשר לענות לכולם בבת אחת. אז אלצ'ולר עשו עבודה משוגעת באתר שלהם ובתקשורת עם לקוחות דיגיטליים, בסדר? ואתה צריך להיות שם כדי להקשיב ללקוח, לייעץ. אז היה פה אירוע שלנו עשה טוב. זאת אומרת, ראינו באמת את הצורך עוד יותר של הלקוחות בייעוץ שלנו, ובנוסף גם קרו כל מיני דברים של, נקרא לזה טרנספורמציות בארגונים שעוד לא היו מספיק בשלים לפני, ופתאום אמרו, זהו, אנחנו חייבים את זה, ואנחנו היינו שם כי כבר יש לנו את הניסיון בקורפורייט, אז כשקורפורייט אחר בא ורצה ייעוץ, אז יכולנו להיות שם בשבילו. אז זה גם כן, מה שנקרא, אני קורא לזה מזל, מוכנות לקבלת הזדמנות. בסדר? מה דעתך על טיק טוק ל-B2B למשל? אנחנו עברנו השבוע עוד הדרכה בצוות שלנו הפנימי של טיק טוק. טיק טוק ככל שעובר הזמן היא יותר ויותר מתבגרת בקהלים. בסדר? אני התמכרתי. זה ממכר, בסדר? זה ממכר. היא מתגברת בקהלים. היא עדיין המסה הקריטית בקהלים צעירים עד גיל ה-25, כמובן, אבל זה ממש בקצבים יפים שזה עולה, זה מזכיר את אינסטגרם וכאלה, אבל בעוצמות יותר גבוהות. זאת אומרת, היום בישראל יש 3.1 מיליון ישראלים שנכנסים, אני לא זוכר אם זה מדי יום או משהו כזה, לטיק טוק, זמן השהייה הממוצע, כמובן זה, הוא 75 דקות בטיק טוק בישראל, יוזר. לאחד? ביום. ביום? כן. אוקיי. זה המון. משוגעים. בסדר, תראו את הילדים, תראו את הצעירים, תראו מה קורה שם. ולכן אני אגיד ככה, בעולם הזה, שאלת אותי על B2B, מבחינתי, אני אגיד את זה, זיו אולי, זיו שיינפלד, שאני לא יודע אם חלקכם מכירים, יש מצב שהוא היסטור את האמירה שלי, אבל אני אומר פה איזה טיזינג אליו, שיחזיר לי. אין דבר כזה B2B. תמיד זה B2C, תמיד זה שיווק לאנשים. זה שאני מוכר לו מוצר לעסק, אבל אני מוכר את זה לבן אדם. אז אני חושב שבגזרה הזאת... זה נכון מה שאמרת, אפילו אייל מעוז, נכון לימד לנו את זה? מישהו מהמרצים ממש אמר לנו את זה. בסוף זה human to human, כן, ברור. בדיוק. אנחנו כולנו בני אדם, ולמרות ש... אז יש לנו הרבה, יש לנו, הנה אליאב מצטרף, אני רואה. יש לנו הרבה לקוחות שהם B2B, אבל המתודת העבודה היא לגמרי B2C. מעניין עם אליאב. אתם מכירים? כן. כן. הוא היה לנו במפגש הקודם דרך אגב. אני יודע. עכשיו הוא בא ללמוד ממך. יאללה. אז בגדול שאלת על ה-B2B, אז אני אומר בגדול, אחד, זה B2C, ובסוף תלוי בפרסונות ובקהלי היד וכאלה, ואם ב-B2B הזה שאת רוצה למכור למישהו משהו, אז... את רוצה למכור יחסית לחבר'ה יותר צעירים, ואת רוצה מסה קריטית של אנשים, אז טיק טוק זה סבבה, אבל זה לא איזשהו משהו ש... כאילו, אני לא מסתכל על זה ככה. ב-B2B דרך אגב, יכול להיות שאפשר לעבוד יותר חזק ב-B2B, נקרא לזה. למה? כי יש כמות... ב-B2B יותר קל לעבוד בצורה פרסונלית. נכון, זה עושים. פחות אנשים... יש היום הרבה מאוד מערכות אוטומציה וכאלה שנותנות זה, אז יותר קל לעבוד פרסונלית. סבבה, אבל זה פרסונלי.
כאילו זה לא... ברור, גם בדברים כמו lead generation, דברים כאלה, זה קודם כל, זה ממש בפינצטה, כמעט אחד אחד, וממש התאמה בדיוק לבן אדם, קשה לקרוא לזה פרסונה, כי זה מאוד מאוד אישי במקרה הזה. אני אגיד לכם, אני אתן עוד כמה זוויות כאלה של זה בגדול, רציתי כאילו קצת לדבר איתכם על העניין הזה של איזה כישורים, אם זה מעניין, אני לא יודע, איזה כישורים אנחנו צריכים... כן, כן, מאוד מעניין, ליזמים וכאלה שעכשיו מסיימים את התואר. תראו, קודם כל העניין הזה של בדיגיטל במיוחד זה קיצוני, אבל חייבים להתעסק רק אם אוהבים את זה. וגם על זה קצת דיברנו. למה חייבים להתעסק בזה רק אם אוהבים? כי אליאף פה יספר לכם כמה עבודה קשה וכמה משאבים אתה צריך כבן אדם להשקיע כדי להתעסק בדיגיטל, כי כל הזמן אתה צריך ללמוד. כל דבר שאתה רוצה לעשות בדיגיטל הוא המון עבודה. אני קורא לזה הרבה הסל, יש פה הרבה התעסקות בפיץ' אפקסים, ו... הלמידה המתמדת הזאת זה כאילו יכול לשחוק אותך, אם זה לא מעניין אותך, אתה חייב כל הזמן להשתנות וכל הזמן ללמוד וכל הזמן... אז אתה חייב להיות, לאהוב את זה. בלי זה, אין לך יכולת להעמיק, ורק אלה שמה... באמת, לא דיברתי על עצמי בעניין הזה, אבל אני מאוד... מנהל חברת ייעוץ וכאלה, אבל אני... לא סיפרתי על זה, אבל אני מאוד אנזון. אני יודע להיכנס לתוך החשבונות של גוגל, ולתוך החשבונות של גוגל אנליטיקס, ויודע, נקרא לזה, לבקר את מה קורה בפנים. ואם אני צריך גם, אני יודע להפעיל קמפיינים בעצמי, אבל אני לא עושה את זה במיוחד, כי אנחנו חברה שיועצת, היא לא מבצעת. אבל אנחנו, כל הצוות שלי כולו הוא אנזון מלא. אנחנו מלכלכים את הידיים, אנחנו כותבים טקסטים במיקרו-קופי, למי שמכיר את המונח הזה. אנחנו מאוד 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 hands-on, כי, ובטח ובטח באנליזה. כי הרבה מאוד תובנות בדיגיטל באות מחוכמת ההמונים. חוכמת ההמונים זה אנליזה. כי הדיגיטל מביא לך הרבה מאוד, מה שנקרא, טביעות אצבע דיגיטליות, של אנשים שהיו באתר שלך, שהיו באפליקציה שלך, שהיו בהרבה מאוד דברים. ואם אתה לומד את ההתנהגות של האנשים דרך מערכות האנליזה, ומסיק, לומד מה שנקרא מהבסיס, מהברזלים, מתוך זה אתה יודע להסיק מסקנות, לפעמים זה כאילו פתאום בום, דברים סופר מעניינים, שמייצרים בסוף הצלחות. אני יכול לתת לכם דוגמה פשוטה, כדי ככה, דוגמה כזאת שמבינים. אם אתה מגלה באנליזה שלך שהשעות הדיבור של ניוזלטרים או שעות השליחה של אס-אמסים זה בשעות, לא יודע מה, 3 PM, זה השעה הטובה בימי שני עד רביעי, אלה הימים הכי טובים, ועד עכשיו בכלל שלחת... ספורדי פעם פה, פעם שם וזה, ואז אתה מנתח את הנתונים ומגלה את הימים והשעות, תחשבו איך זה משפיע על העסק, שפתאום בשעות מסוימות ובימים מסוימים אתה רק שולח שם, ולא מבזבז את התחמושת שלך במלא מלא מקומות. וזה בא, התובנות האלה באות רק מירידה לפרטים. וירידה לפרטים אתה צריך תשוקה. כאילו, אתה צריך... לאהוב את זה, כי... אתה צריך שריטה יותר מאשר תשוקה. מה זה? אנשים שיורדים לפרטים אומרים עליהם שיש להם שריטה. כן, לא יודע, אבל אני אומר, בלי זה קשה מאוד להביא הצלחות היום. גם, ואני רואה גם בין המנהלים, אני אתן לכם דוגמה, סמנכ"לית שיווק של בזק היום, קרן, היא אלופה באקסל, היא אלופה בנתונים, אלופה במספרים, אמרנו על אילן בעבר, אילן אמר לי, יניב, תקשיב, תחשוב קצת יותר לאט, יש אנשים שלא איתך בזה, היא, לדוגמה, היא עוד יותר חזקה בזה, והיא מאוד מאוד מצליחה, כי היא באמת יורדת לפרטים, וזה לא אופייני לסמנכ"ל שיווק של ארגון גדול,
אבל אם אתה רוצה באמת להצליח ולעשות את השינויים, אתה חייב להכיר את ממש את הברזלים מלמטה. זה דבר אחד. הדבר הנוסף שאני יכול לתת אותו כטיפ, שאני לא עושה אותו עכשיו, כי אני פה עכשיו בא וזה, אני בדרך כלל, ויעידו כל הלקוחות שלי וכל מי ש... ובצוות שלי וזה, אני בן אדם שקט. מה זה אומר? אני מקשיב יותר משאני מדבר. והרבה פעמים שאלו אותי, איך אתה יושב בחדר עם המנכ״ל ועם הסמנכ״ל שיווק ועם אנשים, והחדר מלא באגו, ואיך בסוף אתה יועץ שלהם, איך אתה זה? אז הטיפ שלי זה קודם כל תקשיבו, אל תנסו להראות כמה אתם חכמים, הם כבר לקחו אתכם, כנראה הם בררו עליכם שאתם מספיק חכמים. דרך אגב, וגם לעובדים, אפילו לפעמים בחדר, אני ממליץ להקשיב יותר מאשר לדבר. דרך אגב, אני לא ממליץ לא לדבר בכלל, כי אם לא דיברת, אז למה באת לפגישה? אבל אני ממליץ קודם כל, איך אומרים, ללקט את המידע, ואז להביא את התובנות המעניינות. זה עובד תמיד הכי טוב. כאילו, לא יודע, לי זה עובד מצוין, השיטה הזאת. אתה יודע, בדרך כלל אומרים על אנשים שעובדים, אין להם זמן לקשקש. יניב, אחד הדברים שכתבתי לעצמי, ואני חושב שזו תובנה, לפחות לי, כל השעה שווה בשביל התובנה הזאת, כתבתי לעצמי את זה, שזה מעניין, זה איזה חיבור משונה. אתה אומר, מצד אחד אנחנו חברת ייעוץ, מצד שני אתה אומר, הנשמה שאני מחפש אצלי, זה אנשים שהם ביצועיסטים. מצד אחד הם יועצים, אבל אני מחפש שהם יהיו אחד-אחד ביצועיסטים. אני לא מחפש שהם ייתנו עצות, אני מחפש שאצלם בוער את האש של ביצועיסט. זה חיבור מאוד מעניין. לא חשבתי על זה, אני צריך להקל את זה בניהול שאני עושה של אנשים, ההייבריד הזה. תובנה מאוד מיוחדת, תודה. בכיף. תראו, אפילו אילן מאסק, כן? הוא עושה את הדברים בעצמו. אם יש בעיה, הוא הראשון שמתייצב שם. על זה מכבדים אותו. לא, גם אפילו רציתי להגיד את זה, איה, אתמול היינו במסעדה הזאת, והופתענו במסעדה שאנחנו הולכים לעשות מסיבה. וחיפשנו את השף. אמרו לנו, הוא בפנים, אנחנו נכנסות פנימה, ויש שם אנשים, וכולם עסוקים, אנחנו מחפשות את השף ולא מוצאות. עכשיו, מה בתפיסה שלנו? שזה מישהו שככה, כנראה בלבן, כנראה רואים אותו, אפשר לראות שהוא נותן פקודות. אין, חיפשנו, לא מצאנו. ואז באו אליי, אחד-אחד, מה שלומכם, מה אתם רוצות וזה, ואז פתאום באה. אנחנו רואות שכולם עסוקים, ואחד הכי עסוק, עסוק בבשר עצמו, כאילו בעיקר. ואז הוא לשנייה מתפנה, ניגש אלינו, מה שלכן בנות, אני איזי, אני... אתה איזי? אתה בעל המקום? הוא אומר, כן. אתה שף, נכון? הוא אומר, אבל אני קודם טבח, הוא אומר. כן. אמרתי לו, לא, אתה קודם כל בן אדם. אחר כך טבח, אחר כך שף. וזו הדגולה של אנשים שבאמת מנהיגים, הם קודם כל עושים בעצמם. ולוקחים מהם דוגמה אישית, כמוך, יניב, אתה כל הזמן היית בשטח. אתה על הדם, בדם שלך, בכל כן. הדברים שחיווית. ומה שמפתיע עוד... אותי, שאתה לא שומר את זה לעצמך, אתה משתף את זה, אתה מעביר את זה, וראיתי כתבה עליך של יקיר גפן מהמנהל... מכללת למינה, שבעלה למדת. ומדהים איזה רעיון נתת לו, כמה היית פתוח איתו. אני תמיד, גם לכם נראה לי שזה, אני, הקטע גם של להיות יועץ, זה בסוף ללמד. אני מסתכל על זה ככה, בסדר? אתה, אם אתה יועץ טוב, אתה לא בא ואומר, אני לא ספק שירות שלך. ספק שירות, הסגנון שלו זה לשמור את הידע אצלו, ואני נותן לך את השירות. יועץ טוב זה יועץ שמשתף בידע ככל שניתן, ולפעמים, דרך אגב, אני אומר, וואלה,
הגעתם לתובנה, ולדעתי התובנה, בסדר, אתם לא צריכים עכשיו איזשהו משהו שאני אביא איזה משהו, רעיון חדש. זה בסדר גם להיות, לא לתת את ההצעה האחרת עכשיו, פתאום מכולם. אז הקטע הגדול זה באמת, אם אתה רוצה כאילו ככה זה, זה לשתף. דרך אגב, זה קטע של עוד בתקופה שעשיתי את ארגון הבוגרים, ונטוורקינג והחוויה, הדבר המרכזי שלמדתי בגזרה הזאת, וזה מישהו בחור, אחד המנטורים הגדולים שהיה של יעקב פרי וכאלה, ופעם הבאתי אותו להרצאה, והוא אמר, יניב, תקשיב, נטוורקינג, מה הדבר הכי חשוב בנטוורקינג? בלייצר קשרים? למישהו יש רעיון? נטוורקינג, הדבר הכי חשוב בו זה לתת, מבלי לצפות לקבל בחזרה. זה הטיפ הכי, זה שהוא אמר לי, אני, אתה רוצה להיות נטוורקר מדהים? תיתן כל הזמן. אל תצפה שיתנו לך בחזרה, תיתן, תיתן, תיתן. לפעמים זה יהיה ככה ולפעמים ככה, אבל אתה בנטוורקינג חופשי. ואני גם, כשאני מלמד וזה, אני אומר, תתחברו פה לבריד, לסטודנטים ולזה, תשבו גם ללקוחות, קחו מה, אני יודע, כל מה שאני יודע, אני אומר, אני לא מסתיר שום דבר, אין לי שום אינטרס להסתיר. זה כאילו הקטע הזה. וגם הזכרת מקודם איזשהו משהו עם הטבח ועם הזה, היו על זה כמה כתבות פה בארץ בימים האחרונים, על העניין הזה של הוויכוח בין משרדי הפרסום ללקוחות, שלקוחות מתאמרים במשרדי הפרסום, בעלי משרדי הפרסום מתאמרים בעובדים שלהם, כל מיני כאלה דברים, והדבר הזה רציתי רק להגיד לכם, עוד איזושהי תובנה, שנקראת אנושיות, ואמרת על העניין הזה של הטבח וזה, אתה כל הזמן, קודם כל אתה בן אדם, בסוף שאנחנו לא משנה באיזה תפקיד אנחנו ובמה אנחנו עושים, תמיד תמיד תזכרו, א', אנחנו מדינה קטנה, תמיד אתה בסוף מגיע למישהו בדרך אחרת, תמיד יש קרמה, תמיד אתה פוגש בזה, אז תמיד להתנהג באנושיות כלפי הקולגות, כלפי הספקים, לא משנה, גם אם אתה ככה, הגלגל מסתובב, אני אומר גם לבת שלי, הגלגל מסתובב, פעם אתה למעלה, פעם אתה למטה, תמיד תזכור את הצד השני. כשאתה למעלה, תזכור שאתה למטה, כשאתה למטה, תזכור שאתה למעלה, תזכור את הלמעלה. כאילו, אז הגזרה הזאת של האנושיות היא, חייבים, לפעמים זה קופץ לך, בסדר? פתאום אתה מתעצבן, או פתאום אתה אומר, בוא נע, איזה, מי, תמיד אני, תן לזה רגע, תזכור את זה, תזכרו את זה. עוד משהו שחשבתי ששווה לדבר איתכם, זה על גזרת הכישלונות. קודם כל, אני כמובן אמרתי לכם, נכשלתי כמה וכמה פעמים, כולל גם עכשיו, יש לי כמה, תוך כדי התקופות האחרונות, כמה וכמה כישלונות לא קטנים, אתה לא מצליח עם לקוח, עשיתי עכשיו, תוך כדי הקורונה, איזה ייעוץ יחסית מאוד מאוד גדול, ובגלל, אני מאשים את עצמי, יש דברים שאתה עושה טרנספורמציה בארגון, שאתה לא יכול לעשות אותם בזום. מאוד מאוד קשה לעשות את זה בזום, למרות שיושב סמנכ״ל ה-IT, והמשנה למנכ״ל, והסמנכ״לית השירות והמחירות, והשיווק, ואתה יושב עם כולם, ואתה מדבר עם כולם, וזה זה שאין את האנושיות הזאת בחדר, ואתה לא יודע לנטרל, או לעשות שיחות שאני בדרך כלל עושה אותן, בין האנשים, היה כישלון לפרויקט. היה מאוד, היה מבאס ומאכזב, אבל אני אגיד לכם ככה, כישלונות היום, לאנשים שהם מתקדמים בחיים, אני קורא לזה, צריכים להיות כישלונות מהירים, גם אם הם לפעמים יקרים. מה זה אומר יקרים? יקרים זה אומר שהשקעתי הרבה כסף באיזשהו פרויקט מסוים. ארגון. השקיע באיזו טכנולוגיה מדהימה וחשב שהולך להיות מדהים,
והשקיע משאבים ואנשים וכסף בטכנולוגיה והכל, ולא עובד, ולא מצליח, וכמה מנסים מפה ומשם, ולא עובד, קשה לארגונים לוותר. זה, אנשים מרגישים, מי שהוביל את הפרויקט הזה, מרגיש שזה כישלון שלו, והוא לא מוכן לוותר, אז הוא מחזיק בדמו את הפרויקט את הכישלון הזה, קשה להזיז אותו מהדבר הזה, זה הופך להיות בעיה. אנשים נאחזים בזה. כשהכישלון הוא פשוט, אז קל לעשות אותו מהר. זאת אומרת, להיכשל מהר, ניסית, לא עבד, בום. אבל לפעמים יש כישלונות שהם יקרים וקשה לעשות זה, אבל אני תמיד אומר לאנשים, cut your losses, כאילו תחתוך, זה פקודה דרך אגב בשוק ההון, תחתוך את ההפסדים שלך עכשיו, כי אם תמשיך להשקיע בכישלון הזה, זה פשוט יעלה לך יותר. אז כישלונות מהירים. זה דרך אגב יניב מאוד הפוך ממה שכל הזמן חינכו אותנו. חינכו אותנו להצליח לכל החיים. כישלון או ציון לא טוב זה אסור. אני חושבת שהיום זה משתנה. טוב, טניה, אני ואת באות וגם תפוצה שהכל חייב להיות 100. כי אם לא, אז הילד נכשל באופן כללי. נכון, לא? כן, זה נכון. באמת, את הילדים שלי אני מחנכת אחרת. זה שריר אחר. זה יכולת אחרת שמאוד חשוב להסביר שזה בסדר. זה בסדר שזה לא 100. גם אותנו עכשיו דרך אגב מלמדים, אייל מעוז אמר, בזמן שמישהו מנסה להוציא ציון גבוה, מישהו אחר שקיבל ציון בינוני, עושה עוד 10 דברים ומצליח יותר. אז תחשבו, אין לי בעיה שתעשו ב' וג', אבל תחשבו מה קורה לאחרים, ואז תתפלו אחר כך. דרך אגב, אני כן שומע היום סמנכלים שבאים ואומרים, אני תקשיב, בגלל שיש פה עומס, ואני רוצה שיספיקו עוד דברים אחרים, מספיק לי שהפרויקט הזה יהיה 80. כאילו, אל תחפרו איזה, בואו נוציא את זה לדרך, נרוץ, קדימה, ניקשל, נלמד, ניקשל, נלמד, זה יהיה 80 כזה, אבל שזה יקרה קודם כל, חשוב לי מאוד שזה יקרה, וב' חשוב לי לשמור את הדברים הנוספים שאני עושה עכשיו, ולא לעצור את כל המחלקה או את כל החטיבה בגלל הפרויקט הזה, ושכולם יפסיקו לעבוד וכולם יתפללו לאלוהי הפרויקט החדש, ויעצרו הכל. אז מנהלים כאלה, אני מאוד, זה מאוד קשה למנהל לבוא ולהגיד, אני רוצה את זה 80%. תחשבו מה זה, הוא רוצה. מה? להגיד דבר כזה, זה מנהל מאוד מאוד חזק בארגון, שבא ואומר כזה דבר. אני חושבת שאתה צריך לגדל דור מנהלים חדש. באמת, ללמד את המנהלים להיות מנהלים. כן. זה משהו שהוא נורא נחוץ עכשיו. ראו את זה בזמן קורונה, ועכשיו זה ממש קריטי. מי שם, הבת שלך בא? כן. הנה, תביא אותה, שתגיד שלום, מזל טוב. לא, היא לא יצא, יצא. איך קוראים לה? נועה. נועה, שיהיה מזל טוב לנועה, יש לה בת מצווה מחר. עוד איזה כמה, זה, תראו, אני אתם רואים משהו שהוא חזק אצלי, וזה משמעת עצמית, זה כאילו מישהו יזם, מישהו בעלים של ארגון, וזה המשמעת עצמית שלי היא משוגעת, בסדר? אני על עצמי, משמעת עצמית, אחרים שעשו מה שהם רוצים, אבל מאוד מאוד קשה לנהל, לא עסק ולא יזמות ולא כל מיני דברים, בלי משמעת עצמית. אני תמיד מספר, יש לי חבר שהוא היה סמנכ"ל בארגון, הוא יצא לעצמאות ואמר, טוב, אני הולך לעשות פחות או יותר את מה שאני עושה בארגון שלי, אבל אני אעשה את זה בעצמי. ואז הייתי מתקשר אליו, אני אומר לו, שלומי, איפה אתה? הוא אומר, קפצתי לים. אני מתקשר אליו, יום לאחר, שלומי, אתה, איפה אתה? אני במטבח, מכין לאוכל בזה. אמרתי לו, טוב, תקשיב, שלומי, עברו רק 3 שבועות. אני מציע לך, שאם אתה עוד יכול לחזור חזרה, לתפקיד הקודם, תחזור. אתה לא בנוי לעצמאות. אתה צריך משמעת עצמית מאוד מאוד חזקה, וקשה, כי כשאתה לבד, בטח ובטח בהתחלה, לאליאב יש את זה דרך אגב, אני עוד אומר, יש לי משמעת עצמית, עושה בלה בלה בלה, אבל אני היום קצת יותר משחרר. פעם הייתי
מאוד מאוד קשוח על הזמן שלי ועל המשימות, ו... ו... מה? היה? אמרת משהו? טוב. איך את צועקת בזמן הזה גם למשפחה פה? הבנתי, הבנתי. אז... אבל כן, אתה רוצה לבנות משהו, אתה רוצה להצליח, אתה חייב משמעת עצמית עם עצמך, להחליט מה זה, ועוד פעם, אנחנו, בעולם שלנו, הדיגיטלי, למה צריך את המשמעת עצמית הזאת? כי יש כל כך הרבה משימות לעשות, וכל כך הרבה דברים ללמוד, ולהוסיף לעצמך עוד ידע ועוד כאלה, אז אתה חייב את היכולת הזאת להקפיד על עצמך באיזושהי צורה. דרך אגב, כשאני אומר משמעת עצמית, וגם על זה אליאב מכיר אותי, משמעת עצמית זה גם לדעת לשמור על עצמך. בסדר? מה זה לשמור על עצמך? אני יכול לייצר כל מיני שגרות ניהול לעצמך. מה זה שגרות? אני אגיד לכם ככה, דוגמאות אצלי. הוצאתי מעצמי את כל העולם, כבר לפני כמה שנים, את כל העולם של הנהלת חשבונות של עצמי, את כל העולם של קביעת פגישות לעצמי. זה היה משגע אותי, הייתי תוך כדי נסיעה, ותוך כדי זה, קובע את הפגישות, ואף פעם לא הייתי מוציא חשבוניות בזמן, והבנתי שאני חייב, מה שנקרא, outsource it, גם להוריד את הזה. אני משתדל לפחות, נניח, לא תמיד עכשיו קרה בגלל קורונה וזה, אבל לפני זה, פעם בשבוע יום משרד. יום משרד, אני חי על הכביש, מלקוח ללקוח, ביום יום. יום אחד בשבוע, לא להיות על הכביש. דרך אגב, כשלקוח, אני מגיע אליו, הוא מבריז לי או משהו כזה, אני אומר לו, מה זה משנה, אני פה. גם ככה, אם לא היית בא, לא הייתי קובע איתך, הייתי קובע עם מישהו אחר, על הכביש בכל מקרה הייתי עושה את הנסיעה. אז אני כבר פה. מה זה משנה, לא, אתה לא יכול, אתה לא זה, אל תה, זה הכל טוב, אין מה לעשות, קורה. זאת דוגמה, פעם בשבוע המשרד. בעבר גם השתדלתי פעם בשבוע לא לנסוע באוטו. זאת אומרת, יום מוניות. ואליאב מכיר את זה שלי, הזה, אצלי אין דבר כזה בלי חדר כושר. ערב מוקדם, חדר כושר. כאילו, צריך גם לשמור, איך אומרים, על עצמך, כי אם אתה באינטנס מאוד מאוד גבוה, ואני באינטנס מאוד גבוה, מי שמכיר יודע, יש פה דברים שלא סיפרתי עליכם, על דברים שאני עושה, יש לי עוד חברה שאני שותף בה, שמייצרת טכנולוגיה של דשבורדים, יש לי עוד דברים, כאילו זה, מאוד מאוד קשה לנהל את זה, אם אתה גם לא שומר על עצמך רגע רגוע. נראה לי... תודה רבה, יניב. אנחנו ממש, אני מאוד נהניתי, גם החברה. גם אני. חושבת. תודה רבה לך על הזמן, באמת לא מובן מאליו בכלל. זה, לי יש כל כך עסוק, הקדשת לנו זמן. אני לא, אל תחשבי, באמת. לא, אני לא חושבת, אני יודעת, כי אנחנו גם... תשתדל שלא להיות עסוק. זה השיטת, זה, אתה צריך, דרך אגב, לנהל טוב זה להביא אנשים טובים, לא דיברנו על זה, כאילו, דיברנו, אמרתי לכם שהצוות שלי זה כולן נשים חזקות, עם המון המון שנים, תשיבו, זה הדבר הכי טוב שאתה כמנהל יכול לעשות, זה להביא אנשים יותר טובים ממך, תחתיך, בסדר? זה נותן לך את השקט הנפשית, להיות היסטרי כל היום, כי דברים נעשים, ואנשים לא זה, ויש בעיות, ויש עניינים, שקט נפשי, להביא אנשים חזקים. כן, אני זוכרת את השאלה של יקיר, הוא שאל אותך, למה רק נשים אצלך בצוות? מה הקטע שלך? אין לי שום קטע, הן פשוט הכי טובות. בחרתי נשים, מן הסתם, פשוט נשים מקצועיות, אין פה שום קטע, ובאמת זה הכי חשוב להישאר בני אדם, להתמקד בעיקר, במקצוע, ולהביא ערך אחד לשני. תודה לכם שנתתם לי קצת במה לשפוך פה כל מיני זה. תודה רבה לך. תודה לך. מזל. תודה רבה לך, זה היה... אנחנו נתראה שבוע הבא. וואלה? כן. אני אבוא לבקר. שומעים אותי? אתם שומעים אותי? ברור. אני אגע.
טוב, אז אני רוצה להגיד קודם כל שאני ואני באמת מכירים, וגם אני רואה בו כאיזשהו שותף לגמרי לדרך לחלומות שלי והדברים שלי, ואני יכול להגיד לכם שאפילו בזמות ששמעתם ככה לאורך, אז נקצר כאן, אני ממש עזר לי ככה גם מהמקום של הבחירות עצמם, של להסתכל בסופו של דבר ולעשות את הדברים תכלס, אז אני לא יודע אם זו תובנה שהוא אמר כאן, אבל זה אחד מהדברים שהוא ממש מומחה בהם. ואני חושב שגם ההיבט הזה של הדיגיטל, ה-A-B טסטינג שהוא דיבר עליו, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לכם שתקחו אותו כתובנה, וכמובן כל ההיבט של הנטוורקינג של לתת ובאופן כללי, גילינו תוך כדי בשיחה שלנו בזמן הקורונה שהוא היה מנהל קהילה בכלל. זהו, אז לי כיף להיות פה, השיתוף, אני חושב שאתה אחד מהאנשים הכי גדולים, ואני שמח שדרכנו נפגשו. תודה, אני מסמיק פה, לא רואים, יש אור, אבל... תקשיב, ורק בשביל זה היה שווה לארגן את המיטאפ. בשבוע הבא שניכם נפגשים פיזית, נכון? אצלנו במסיבה. יאללה, אני בא. אבל אתה גם מגיע, נכון? כן, היה אוספת אותי. היה אוספת אותך, סגרנו. אז כולנו נתראה שבוע הבא, תודה רבה. וזה אבל שאני באה בשש להקמות, אז תצטרך לבוא לעזור לנו. אוי, וואי, וואי, מה הולך. עכשיו הסתבכת. ביי חברים, סופש מעולה. תודה, תודה. תודה רבה. תודה רבה. טוב, נדבר אליאב.